Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Harin ka jingkam ka Iranian state media bat ki we ki lat patai kbor ba u prime star jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ulayap haging tharbom jong ka Iran kumta mi perthai u Netanyahu panpau u Netanyahu yalade bu dang im ha ka ba u leja kandu yigi pajba nong Israel te parlok sape chekane ka video hadu banakut ka jingkam jong ka Iran bakal yo on penyap ya u Netanyahu kalong ka ba syuthok ya ka video ru kadai ka basu edit dau AI te sampai cekane ka video hadu menakut ya ka jingya kendu jong u prime star jong ka Israel ki pajba hadin ka jingkam jong ka Iran ba kalayo on penyap yu פה עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה, תודה לכם. תודה רבה. תודה לכם. טוב, קצת לספוג שמש. שלום לכם. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? כנענית, ישראלית. כנענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. יאללה, לכולכם מגיע. כן. יצאתם להתעורר קצת? כן. יפה מאוד. תראה, ירושלים, יש משהו יותר יפה מזה? אין על ירושלים. אין על ירושלים, אין, נהדר. הוא השתגע מזה. תשמע, אני זוכר את זה. אתה זוכר? קוראים לו גיא. זה היה במטוס, אוקיי, תמסרו לו דש. איזה יופי. שלום. שלום לכם. גם אתם יצאתם קצת להתעורר? קצת להתעורר. כמובן שיש מרחב מוגן במקום כזה. מרחב מוגן, איפה את יודעת? ממש שמה, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? כמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. צעד לנצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק. חד משמעי. את אמרת הכי טוב. הציבור מבין את העניין. אבל הנה הפרט הכי חשוב, איך קוראים לך? שיר. מה ששיר אמרה, ואת? שיר גם. יש לנו שני שירים כאן. מה ששיר ושיר אמרו זה הדבר המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח, אבל זה גם אפשר לפעמים לצאת לרוח, להתאוורר, אבל תמיד להיות ליד מרחב מוגן, וגם פה יש.